יום שני שמגיע לכל עיר בישראל לעשות ספארינג, והפעם הגעתי לחדרה לגלורי בוקסינג קלאב. מכון אגרוף אחד היפים שיצא לי לראות באמת ברמה. זה ישראל, הבחור שעשה מולו את הספארינג, הוא בן 34, מתאמן מגיל מאוד קטן בסמבו, קיקבוקס ואגרוף תאילנדי, ועכשיו כמה שנים מתאמן רק באגרוף קלאסי בגלל פציעה שעבר. אני בן 20 שוקל 90 קילו ומתאמן 4 שנים רק באגרוף קלאסי. אז התחממנו קצת חבל ושלו כמובן, פייסוף לפני הספארינג חובה, והתחלנו. עשינו 5 סיבובים בקצב טוב, הבחור מאוד מהיר, רואים שיש לו ניסיון והיה לי כיף מאוד לעבוד איתו. למדתי הרבה מהספארינג הזה, בגדול פשוט יותר לנצל הזדמנויות שיש לי פתחים שאני רואה. לפעמים אני עושה שטויות כמו הפילישל שאני לא מקצוען בזה, ולפעמים זה עובד ולפעמים לא. יש לי כמה הרגלים רעים, ושאר הנקודות שיש לי לעצמי מופיעים על המסך. תודה רבה לישראל ולמאמן שלו שאירחו אותי במכון אגרוף שלהם, הייתה חוויה מעולה. תנו לי ביקורות, תכתבו לי מה לדעתכם אני צריך לשפר, וזה רק היום השני. תכתבו לי גם בתגובות לאיזה עוד מכוני אגרוף ברחבי ישראל הייתם רוצים שיגיע לעשות ספארינג, ושוב, התגובה שתקבל הכי הרבה לייקים, לשם אני אגיע. לעוד סרטוני ספארינג ואגרוף תשאירו עוקב, נתראה בספארינג הבא.